אהלן חבר'ה, מה העניינים? התאספנו כאן היום לחגוג לאשר 70, ונאמר כולנו עד 120. קם כל בוקר עם החמה, הכפרי הרפתן מהכפר הרחוק, אוכל את הדייסה המיוחדת במינה, ואומר שלום למיקי האהובה ולצינה מקסימה. אשר, אשר תאמין, אשר האחד והיחיד. אשר הוא שלנו, אשר לא לבד, אשר החבר הכי מיוחד. יוצא לעבודה, פנסה למשפחה, ושלא יחזר עניין בהנאה. במה נברך חבר יחיד במינו, שואב לטייל ואפילו רחוק, מתלהב ביותר, הביתה הביתה ממהר לחזור. התכנסנו כאן החבר'ה של אשר היקר, במה נברך זה החבר המיוחד? אשר, אשר תמיד, אשר, האחד והיחיד, אשר הוא שלנו, אשר לא לבד, אשר החבר הכי מיוחד, אשר, אשר תמיד, אשר, האחד והיחיד, אשר הוא שלנו, אשר לא לבד, אשר החבר הכי מיוחד. מזל טוב לאשר. מה אנחנו מאחלים? בריאות, אושר, נחת, אושר, עבודה, המשך עבודה, ועוד ועוד ועוד. מזל טוב. עד מאה, מזל טוב. דוקטור סקלסקי, מה לאכול לאריכות ימים? תפוח עץ. תפוח? מזל טוב אשר, אכול הרבה תפוחים. ביי ביי. Hi my brother, happy birthday to you. I am lucky like your kind of my brother has, so that I hope to you lucky long term living with the better condition. I like you. I like you very much. I like you. Thanks. Hi Asher, mazal tov. Mazal tov shetiye bari, shetizke rak le dvarim tovim od ve od. Ma ani od me'achelet lecha. אני מאחלת לך המון בריאות ונחת ומזל וכוח ורצון, בדיוק כמו שאתה, שתמשיך עוד ועוד. אוהבים אותך, אוהבת אותך, תבלה יפה, מזל טוב לגיל 70. ביי. אשר היקר, יש שמועה בעיר שאוטוטו חוגגים לך 70 שנה, קשה לי להאמין. תראה לי בהזדמנות תעודת זהות. אתה יודע, תעודת זהות אולי זה טוב לקצבת זקנה, אבל לא לחיים. אנחנו יודעים שהפרמטרים החשובים בחיים זה האנרגיות הפנימיות, המאוויים והתשוקות, ולך יש ברוך השם הרבה בכל הדברים האלו. אתה שופע אנרגיה, נמרץ, איש צעיר נמרץ. לא פעם אני מתעניין בך ושואל, אשר בסדר? אני אשר 100% בסדר גמור, לחוץ. אצלך לחץ זה אומר שהכל בסדר גמור, אם אתה לא לחוץ, אז כנראה אתה בקופת חולים. אתה איש מרתק, מעניין, משכיל, רחב אופקים. אני אאחל לך ולמיקי רעייתך ולכל המשפחה הרבה הרבה בריאות, נחת, שתמשיך להפיק, ליזום, ליצור. האנושות התברכה בך כאיש שיוצר ערך. אז תמשיך, תמשיך בדרכך הנוכחית. הרבה הרבה מזל טוב מחברך קופי. מה אתה מברך את סבא אשר? זה יהיה לו יום הולדת שמח. ומה עוד? וזהו. מה אתה רוצה לאחל לו? שמה יהיה לו? הרבה כיף. הרבה כיף? אל תחטט באף תוך כדי, ומה עוד אתה חושב? סתכל על המצלמה, מה עוד אתה... רגע, רגע. אמיתוש. לסבא, יום הולדת שמח, הרבה מזל טוב, אושר, שמחה ובריאות, הרבה חברים, ושיביאו לך הרבה מתנות,
ושמאוד יאהבו אותך, ושתמשיך להיות סבא טוב, ושיהיה לך הרבה מתנות, כשכבר אמרתי את זה, שיהיה לך עוד יותר מתנות, ושתמיד תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. ומה סבא הכי אוהב לעשות? ושתמשיך לעשות סקי ולראות סרטים בטלוויזיה. סבא אשר, זה הברכה ממיה. מה נשאיר לו? נשאיר לו את שיר היום הולדת? נשאיר לו כחפי חפי, כטויו טויו טויו, כתודוס כרס ימוס, כס ימוס מוי פלי פלי פלי, כחפי חפי, כטויו טויו טויו, כתודוס כרס ימוס, כס ימוס מוי פלי פלי פלי. אני לא יודעת מה קורה, תשמע, מהבוקר אנחנו מחכים, עד מתי נשאר? די, מספיק בוא נשאר. אני אומר לך, תבדקי היטב, הסתכלת בירכתיים. ובסיכון, שם יש מלא מכשירים, בטוח הוא מתעסק איתם. תשמע, קבענו מהבוקר, כבר ערב, מה, אני לא מחכה יותר, די, מספיק. אבל אנחנו לא כועסים באמת, אנחנו ויתרנו בשמחה ונסתפק בברכה. אשר, תמשיך להיות צעיר לנצח, רודף הרפתקאות, גומע מרחקים באוויר וביבשה, בדרך להמשך הצלחות. מזל טוב ליום הולדתך, אנחנו אוהבים אותך מאוד. עכשיו. סבא אשר, אני מקווה שיהיה לך הרבה כיף, ואני אוהב אותך, וגם אני רוצה שתטיס עם ליאון עוד פעם. עם הרחפן. יאן? אז גם כמו שאלון אמר, אני מאוד אוהב אותך, ואתה כבר בן 70, שזה בערך כפול, אני יותר מ-10 פעמים, וטוב, קצת פחות, אבל אתה כפול אני 7 או 8 פעמים. מזל טוב. מזל טוב. ועכשיו מיה. מיה, יש לך משהו להגיד? ועכשיו היית שירו היום יום הולדת. נו. היום יום הולדת, היום יום. היום יום הולדת לסבא אשר. יום יום הולדת. תגידו ביי ביי. יום הולדת היום. אשר ידידי היקר, מזל טוב. נשארו לך בסך הכל 50 שנה. לך לסבול אותנו ואנחנו נהנה ממך. אין ספק שאתה משהו מיוחד. באמת, גם אל תשתנה, התרגלנו, תישאר מיוחד. שיהיו לך חיים טובים עם מיקי, עם הילדים המקסימים שלך, עם הנכדים, ובריאות, והרבה ביזנס, לא לשכוח. הכי חשוב ביזנס. לך, עם אשר. תמשיך. אשר, אני בירכתי אותך לא פעם ולא פעמיים, פעם שלישית. הרבה הרבה כיף, עבודה, קודם כל עבודה, אחר כך כיף, וחג שמח, ונקווה להיפגש בהקדם. ביי. מזל טוב, אשר, היום הולדת שמח, שיהיו חייך עגולים כתפוח, ושתמיד יהיה לך גפן, גפן, גפן. ירון, תגיד גם משהו. אשר יקירי, למדנו לאכול תפוחים, תמשיך בדרכך ותאכל את כל התפוחים שיש בתיאבון. אשר, אין כמו תפוח באביב.
תמשיך, תאכל תפוחים, רק בלי קליפות. ביי. אשר מזל טוב, יום הולדת שמח ממני ומהמצחיק שלידי. לחיים. יאללה, גמר.